Levanta. לא רוצה עוד? אלא די. די. ילדי, איפה אימא? איפה אימא? היי, אכלת? כן? אבא, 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 איפה אבא? איפה אבא? מה זה שם? ילדי, איפה אימא? איפה אימא? היי! דוגי? ווף ווף. דוגי ווף ווף. אתה רוצה טלפון? אתה רוצה טלפון? וקיטי קט מיאו, קיטי קט מיאו מיאו מיאו, כן, קיטי קט מיאו. קיטי קט אומר אלעדי, איך אומר קיטי קט? מיאו. קיטי קט? מיאו מיאו. ודוגי? ווף. דוגי ווף ווף. ווף ווף. אלעד. זה קיטי קט? קיטי קט? אלעדי, איך אומר קיטי קט? קיטי קט אומר מיאו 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 מיאו. ילדי, דוגי ווף ווף, דוגי ווף ווף, קיטי קט ילדי, איפה הלשון שלך? אתה עושה איפה הלשון? ילדי, אתה עושה קיטי קט. קיטי קט מה אתה אוכל? אדי, מה אתה אוכל? מה זה? אתה אוכל בי? טעים? טעים. נם נם? נם נם? אתה רוצה חלבי? אתה רוצה חלבי? כך. אלעד. מה זה? חלבי. ג'אזי שם. אתה רוצה חלבי? רוצה? כך.
Papa. Right? Έφα κίσκις, νεσικά. Ελάτζι. Ελάτζι. Φουί, φουί. Τώρα θέλει να γεύ. Μόνο είναι να γεύ. Когда йогурт? Окей, им это вверх.